באנו חושך לגרש, באנו מסתננים לגרש. כך קראו חברי הכנסת מיכאל בן ארי ואריה אלדד בטקס הדלקת נרות חנוכה בגינת לוינסקי בדרום תל אביב. ערב טוב, ברוכים הבאים, ברוכים הנמצאים. לי היום אין זכות ללכת בגינה הזאת. לי היום אין זכות לשבת כאן. התושבים והפעילים בשכונה שהתנגדו לביקור המפתיע קיבלו החלטה לשמור על איפוק. מה שאנחנו עושים זה פשוט תגובה מאוד שקטה, שהיא בעצם לומר לפליטים לא לעבור דרך האירוע. אני שומעת אותם אומרים עם ישראל חזק, ובשבילי עם ישראל חזק זה עם שמסוגל להכיל בתוכו הרבה זהויות שונות ולא רק יהודיות. בתום הדלקת הנרות החלו ויכוחים קולניים בין הצדדים, בזמן שמושאי הוויכוח עמדו בתמיהה מן הצד.